חודש טוב. לא שומעים, חודש טוב. חודש טוב. היום הזה זה יום נס גדול בצפת. היום בצפת לפני 71 שנה קמו תושבי צפת וראו איך התורה מתקיימת מול העיניים שלהם. מה קרה? ביום הזה הם קמים וכל תושבי צפת הערביים ברחו. הקדוש ברוך הוא המם מאומה גדולה, הפחיד אותם פחד גדול, נכנס להם כל מיני דמיונות בראש, ועשרות אלפי ערבים עזבו את הבית, עזבו את הרכוש, עזבו את העצים, את המסגדים, עזבו את כל האולמות, את כל המסעדות, את כל העסקים שלהם, וברחו לבלתי שוב. ממש כמו שהתורה אומרת, מעט מעט הגרשנו מפניך עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. הרבה פעמים חושבים, התורה מדברת, וזה הלכתה למשיכה לעוד כמה מאות שנים, או עוד כמה עשרות שנים. אז ובכן, התורה מדברת על ימינו. וזה קרה בדורנו כאן, בארץ ישראל, לא רק בצפת, אלא גם בהרבה מקומות אחרים, שפתאום נכנסה בהלה בליבם, וברחו. ללבנון, למצרים, לירדן, לא משנה לאיפה כל כך. העיקר לא פה. ואנחנו רוצים ביום הזה לומר לקדוש ברוך הוא בקול גדול תודה! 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 וכמו שהתחלת לעשות לנו נס, כן, תעשה לנו נס שלם! אמן! וכן יהי רצון ולומר אמן. אמן!